מעשיות, וגם בשאלות שאנחנו מקווים פחות מעשיות. אני מקווה ששאלות מטורפות כאלה אני לעולם לא אשאל שוב בחיי. עוד מעשה שהיו של ילד שנטרפה עליו דעתו, הוא למד בישיבה מסוימת, ובבוקר הגיעו הראש השיבת והרמם לישיבה. הוא לא עשה מעשה כל כך חמור כמו חבריו, אבל בכל הספרים שבבית המדרש היה כתוב יוד קי ועוד קי בצידי הדפים, בחור למדן, הוא ידע שהרמו כותב ברחשה ושין מהם, שספר שמחיבה עוד כתובה על, על, על צידי הדפים אסור לכתוב בשבס, משום שזה מויחיק, וכשסוגרים את הסייף הזה, זה קוי סייף. אז הוא המציא פטנט עצום. כל התלמידים יעשו חיים. אי אפשר ללמוד. הוא החזיר את הישיבה 2,000 שנה אחורה. דבורים שבלפה ידעו רשאי לאומרום בכתב, וכל הרמים וראשי שיבס יצטרכו לזכור את השאז בלפה, ולהתחיל ללמד כמו שלמדו עד תקופתו של רבנו הקודש, של הדס הרמב״ם. הוא זה שכתב את המשנה, לא רק חיבר את המשנה. הרמב״ם כותב בהקדמה שלו לפרש המשנה של רבנו הקודש, לא רק סידר את המשנה, הוא זה שהתיר לכתוב את המשנה משום יפלס השם כמפורש בתמורת הפיודלת. אבל מקום מקום, אז שאלו אותי עם הישיבה, מה אנחנו אמורים לעשות? באמצע חורף לצאת לחופש? אי אפשר לפתוח ספר. כל הספרים יש יוד קי ועוד קי. פסקתי להם שאין בזה שום שאלה אפשר ללמוד כרגיל בכל הספרים. ואין אדם מויחיק בשבס, לא מויחיק את השם. כך היה נראה לי פשוט מסברה. מחיק את השם זה עיבוד. זה מצג לא יישא אסון קי. ספר שפותחים וסוגרים לא קשור לעיבוד. בשבס זה מויחיק. מויחיק בשבס לא קשור לעיבוד. כך פסקתי מן הסברה. על מה הסתמכתי? תלמד גורות, שתלמד מעבר לידי מייסר, מה, לבטל תלמד תוירת הרבים של ישיבה, זה דובר של מה בכך? כך פסקתי מן הספרה שאפשר ללמוד כרגיל בכל הספרים, ואין זה שאלה כלל. אין לדם יסמוכיק בשבס, לאיסור של מחיק את השם, כך מה פשוט בניסדי. אחר כך נתתי למיצה אחרת גם, איך אפשר להוריד את השמות בלי שלא בדרך עיבוד, אבל מה שחשוב זה הפסק הזה שאין לדמיס מחיק את השם למויחיק בשבת, ואני חושב שספר שפותחים וסוגרים ודאי שזה לא קשור לגדר של עיבוד שלא יישא אסן כן השם אלוקיכם כך נאבה נסתק. אז היום עסקנו בסוגיות מעניינות, מרתקות, וגם חידשנו כמה חידושים מעניינים כדרכו של תוירו. אז חזרנו לבית המדרש. בשבת קודש הבא עלינו לטויבו, זה כבר ראש חודש אלול. ראש חודש אלול, זה זמן מיוחד. אבל אנחנו בכל זאת היום נעסוק בפרשת השבוע, בפרשת זו פותחת. ראי, ונויכי נויצן לפניכם היום, ברוכו וקלורו. ורבים מפורשי התוירי ששואלים, הפסוק פותח בלושן יוקית, וממשיך בלושן רבי. ראי, ונויכי נויסן לפניכם היום, ברוך הכלולו. למה לא ראו? או נויכי נויסן לפניכם, או ראי, או נויכי נויסן לפונך. פוסח בלושן יוחד, נסיים בלושן רבים. ואני אומר ודאי שיש בזה לימוד עמוק. עמוק במיוחד, ורלוונטי במיוחד לחודש אלול, ולימים הנוראים שממשמשים ובאים. שלוש פירושים אני רוצה לומר. שלוש פירושים מן הקל אל החומו. סוף פרק כמה דקידושים למדנו. לאוי לא מירו אודם עצמו, כאילו חציו חייו וחציו זכאי. זוכר ועוס המצווה אשריו, שיטעת עצמו לקו זכות. חלילה עבר עבירה, אוי לא, שיטעת עצמו לקו חובה. חזל מוסיפים ואומרים, לעולם יראה אדם עצמו ואת כל העולם כולו, כאילו חציו חי וחציו זכאי. זכה ועשה מצווה. אשריו, אשרי לו, שיטה את עצמו ואת כל העולם כולו לקו זכות. חלילה עבר עביר, אוי לו, שיטה את עצמו ואת כל העולם. אולי זה מה שנרמז בתואר, ראי ונויכי נויסן לפניכם. אדם צריך לראות את עצמו ואת כל העולם כולו. חצי זקה וחצי חי, ואתה,
אתה כבודד כי יחיד יכול לעתות את כל העולם כולו לקו זכותו לקו חובה. הוא שאל פרטויר הראי ונויכי נויסן לפניכם. פירוש אחד שקשור לתשובה, לתבוננות ולחשבון נפש. פירוש נוסף, אדם לא בא לעולם יחידי, ובכל מעשה ממעשיו, כל עניין מענייניו, הוא משפיע על אחרים, אחרים לומדים ממנו. סוגיות רבות יש במאה וישס, עניינים רבים שחזר חששו משום מרית עין ומשום חשדה, ובמחסור ששאל אז שוב, אז חלק א' כמדומני, תלמידי יתקנו אותי אם אני טועה, אבל אני חושב שבחלק א' יש שני סימנים ארוכים על מר זיין ועל חשדה, ומה ביניהם. אבל אדם איננו חי לעצמו בחלל ריק, בחדרי חדורים. הוא משפיע על אחרים במעשיו, והתואר אומרת, ראי אינו יכנסו לפניכם. מי שדיבורו בנחת המבריס, מסעו ומתנו באמונה, אמרו חזר בסוף מסכת יומה. הבריאות מה אומרים עליו? ראו זה, שלום התואר, כמה נעים דרך מעשיו, כמה מתוקנים דרכיו. אשרוב שלום התואר, אשרו יוב, הם שולים די תואר, אשרו הם שולים תואר, ואם חס וחלילה להפך. אין דיבורו בנחת המבריאות, ואין מסעו ומתנו באמונה, מה אומרים עליו? זה השלום התואר, כמה מכוערים כבר דרכיו, כמה מקולקלים מעשיו, אוי לא ישלום אותו אירו. באנו לעולם לקדש שם שמיים, ואתה צריך לאהב שם שמיים על הבריאויס. וגם בעניין הזה נסתבנו, ראי ונויכי נויסן לפניכם. אבל אני תמיד אומר לתלמידיי, לידידיי, לאלה שמקשיבים בקולי, בפרט בזמננו, גדלנו ואנחנו נמצאים בכל מקום, ומתבוננים בנו, וכל אדם לובש לבנים ושחורים כמונו, מייצג את עולם התורה. ואנשים מתבוננים בו. אז לפעמים אנחנו אומרים, הם רשעים, הם רק מחפשים לראות את הרע. זה לא פותר אותנו במאומה. אותם אנשים שחזר מדברים עליהם, מי שאין דיבורו בנחת עם הבריאות, ואין מסעו ומתנו באמונה, הבריאות מה אומרים עליו? ראו זה שלום התואר. כמה מכוערים עשיו? כמה מקולקלים דרכיו? אוי לא שלום התואר. גם הם היו בני בליעל. בני בליעל ושוטים, כי אם היה מוח בקוד קדם, היו צריכים לומר, ראו זה שלום את תואר, עוד מזל שלמד תואר. אם לא היה לומד תואר, היה רוצח סדרתי. אם לא היה לומד תואר, היה שודד בנקים, היה אנס, היה מלסתם את הבריאות. בוח השם למד תואר, סך הכל אין דיברו בנחת. הוא קורני, הוא תוקפני, הוא לא כל כך ישר, בוח השם שלמד. רק תחשבו איך היה נראה, אם לא היה לומד, היה מלסטה מסבריאס, היה רוצח אמונים, היה מחבל, אני לא... בוח השם, בוח השם שלמד תואר, ככה היו צריכים לומר. מה פתאום לומר? אוי לא ישלום את תואר, כמה מכוערים דרכיו, אז גם הם שולטים בבני בליעל. וזה לא פותר אותנו. זה לא פותר אותנו. יהודי צריך להתנהג בדרך שאף אדם בעולם לא יוכל, לא יוכל. לומר, ראו זה שלום התוארה, כמה מכוערים מעשיו. אין דבר כזה. מי שלום התוארה צריך להיות כל כך מתוקם בדרכיו, ובאורחותיו, ובמעשיו, שגם מלאך רע, בעל כורחו יענה אמן, ויאמר, ראו זה שלום התוארה, כמה יפים מעשיו, כמה נועם מעשיו, וכמה מתוקם בדרכיו. ראו שוב התוארה, ראי בונוי חינוי שבפניכם. ויתרה מזו, כאשר אדם עושה מעשה טוב ומשפיע על פרוני, ופרוני משפיע על משפחתו, והמשפחה מתרחבת, אין גבול ואין סוף כמה השפעה טובה אפשר להביא לעולם, וחלילה גם לה. נהגת בדרך ומישהו התרחק מיידישקאי, מישהו התרחק מתוארו בגלל מעשיך, והוא הקים משפחה, ומי יודע כיצד המשפחה שלו הייתה נראית אילולי מעשה אחד שעשית וגרמת לו להתרחק מחיי תואר. כמה גדולה אחריות. שמעתי ממוילי ורבי הרבי מקרויסבורג, אני לא יודע מאיפה הוא שמע את זה, אבל חזוק העולף, הוא תמיד כל מילה שהוא אמר, אבל
כך שמעתי מפיו שהחופץ חיים אמר, למה אני תמיה? כי הרב מקלויזנבורג לא שימש את החופץ חיים. למיטב ידיעתי הוא מעולם לא ראה את החופץ חיים. ואני את הסיפור הזה לא ראיתי בשום מקור אחר מכותבי תולדותיו של החופץ חיים, אבל כך שמעתי מהרב מקלויזנבורג שהחופץ חיים אמר שהמלמד של לייבל לטרוצקי, אף אחד לא מכיר את השם לייבל לטרוצקי, אבל כל אחד, לא כל אחד, אבל מי שלמד קצת היסטוריה יודע על ליאון טרוצקי, שהיה ממנהיגי המהפכה הבולשביקית, המהפכה הקומוניסטית ברוסיה ב-1917. וכתוצאה מהמהפכה הזאת, מיליונים התרחקו מכור מחצבתם, הם עקרו כל שמץ של תרבות יהודית אז ברוסיה למשך 70 שנה, ובילדותו הוא גדל במשפחה שומרי מצוות. אמר החופץ חיים שהמלמד של לייבל לטרוצקי עתיד לתת את הדין על כל מאות המיליונים שהתרחקו מיידישקייט בגלל פועלו ובגלל מעשיו. אולי הם היו מחנכים אותו אחרת, כל העולם היה אחר והדברים היו מתפתחים בדרך שונה. והדברים מבהילים, כך שמעתי מהרבי מקלויזנבורג שאמר בשם החופץ חיים. כל יחיד צריך להבין ולראות ולדעת שמעשיו שלו משפיעים גם על אחרים. והפירוש השלישי, שאולי הפשוט משלושת הפירושים, לא בדרך דרש ולא בדרך מוסר, אלא כפשטותם של דברים. באנו לעולם ללמוד תוארו ולקיים מצוות, אבל באנו לעולם גם לדאוג זה לזה. ובמדרש תנחו מפרשס משפוטים מסופר. במדרש מסופר על אחד מגדולי האמוראים, רבאסי, שבכה לפני מותו. שאלו תלמידיו, למה אתה בוכה? וכי יש תוירו שלא למדת, וכי יש תוירו שלא לימדת. כל כך למדת תוירו שנמנע היית מלשאת בעולם חבריך, ברחת מכל עיני הציבור מרוב דבקוס ומרוב עצמודה. אמר רבאסי, לכך אני בוכה, משום שלא עסקתי בצורכי ציבור. ומזה הוא חשש. רבאסי מחויץ מהשס מגדולי אמרואים, הוא בכה לפני מותו, משום שלא נסעתי בעולם חבריי. כן, באנו לעולם לדקטיק ומצווה, ללמוד וללמד, להלמיד סתורה ברבים. אבל באנו לעולם גם לשאת בעולם חברינו, ולדאוג לצורכי ציבור, ולחשוב על הזולת, ולהיטיב עם הזולת. נצטווינו גם ואהבתו לריח וכמוך, ונצטווינו בעשיית החסד, ועל זה בכה רבאסי. וזה פשוטם של דברים, כל יחיד צריך לראות לא רק את עצמו, אלא את השכנים שלו, ואת בני הקהילה שלו, ואת כל כלל ישראל, ולדאוג לאחרים, לא רק לרוחניס, אלא גם לצורכיהם, ולעשות חסד, ולשאת בעולם חבריו, ולדאוג לציבור. ורבאסי שהיה מגדול המרואים, בכה לפני מותו. התלמידים ניסו לחזק את רוחו ולנחם אותו. מה יש לך לדאוג? למדת יומם ולילה. רגע אחד לא היה פנוי. לא עסקת בצורכי ציבור, אמר רבאסי, לכן אני בוכה, אני חושש. אני חושש, לא דאגתי לזולת ולא נסעתי בעולם חבריי ולא עסקתי בצורכי ציבור. וזה הפירוש השלישי, ראי ונויכי נויסם לפניך. וכאשר אדם הוא חלק מהציבור, הקודש ברוך הוא דן אותו במשפט הציבור. ומשפט הציבור הוא תמיד משפט של רחמים ולא משפט של מידס הדין. וכאשר אדם מיטיב עם הזולת, מתקיים בו כל המרחם על הבריאס, מרחם המולות מן השמיים. ולכן אלה סגולות גדולות לחודש אלול, סגולות גדולות לחודש תשרי ולימים הנוראים, שכל אחד יבין את התוצאות של מעשה, וכל אחד ידאג גם לזולתו. השבת קודש ראש חודש אלול, ביום ראשון בקהילות אשכנז כבר תוקים בשופר, אז יהי רצון שנזכה כולנו לשון הטובה ומסוגה של בריאות ושמחה ונחת, והקודש ברוך הוא יכתוב אותנו ויחתום אותנו בספרון של צדיקים גמורים לשון הטובה ומסוגה ביחד עם כל בית ישראל, ושנזכה בקרוב לשמוע לא רק כל שופר של ראש השונה וכל שופר של חודש